הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה. בן אדם שואל, אני מבין בשכל שלי שהכל טוב, מבין את זה בשכל, מסוגל להסביר שהכל טוב, אבל לא מרגיש את זה. יותר מזה, בוא נחדד את זה יותר. בן אדם אומר, אני מבין בשכל שלי שהכל אחד, אבל אני לא חווה תחושת האחדות. מה עושים? עכשיו, הסברנו כבר הרבה הסברים לעניין שיש הבדל בין אם התחושה הזאת אמיתית או לא אמיתית, אבל השאלה זה מה לעשות ברמה הפרקטית. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה, ואחר כך נסביר בפרקטיקה בצורה מאוד פשוטה מה צריך לעשות. הסיבה שאתה יודע משהו ולא מרגיש אותו, זה משום שאתה לא יודע אותו באמת. אתה יכול לדקלם עד מחר, לתת הסברים שהכל טוב, אבל אתה לא מבין את זה באמת. אלמלא, אם היית מבין את זה באמת, היית גם מרגיש את זה באמת. אתה מרגיש את זה לפי העוצמה של מה שאתה מבין. ככל שתבין את זה יותר, ככה תרגיש את זה יותר. עכשיו אדם אומר, טוב, מה אני יכול לעשות כדי להבין את זה יותר? התשובה פשוטה. אם אתה רוצה להרגיש שהכל טוב, אתה צריך באמת להבין שהכל טוב. ואיך תבין באמת שהכל טוב? על ידי שתשאל את עצמך, אולי הכל רע? בן אדם אומר, אני מאוד בטוח באיזה משהו, אבל אני לא מרגיש אותו. אתה רוצה, ואני אומר, אתה צריך לחזק בעצמך את האמיתות של הידיעה שלך. ואיך מחזקים אמת כלשהי? על ידי שמאמתים אותה עם עין בהפך שלה. זאת אומרת, נניח שאתה אומר הכל טוב ואתה לא מרגיש את זה. למה אתה לא מרגיש את זה? כי בתוך תוכחה אתה אומר, כן, אבל זה לא מספיק טוב. איך אני אומר שזה הכל טוב? הרי זה לא באמת מספיק טוב. זה משהו שקורה בתוכחה ואין מה לעשות. זה משהו שקורה ואי אפשר להתכחש אליו. הוכחה, זה מה שאתה מרגיש. אם אתה אומר הכל טוב, בפועל אתה לא מרגיש את הכל טוב, זה אומר שבתוכחה יש איזה משהו שהוא לא מסכים עם האמירה שהכל טוב. מה זאת אומרת הכל טוב? אבל לא נכון, לא הכל טוב, לא נכון, לא הכל אחד. מה אתה אומר שזה לא משנה? זה כן משנה. ואני אומר שאסור להתכחש לקולות האלה בתוכך, כי אם אתה לא סגור ב-100%, אם לא כל כולך סגור על כך שהכל טוב, אתה עדיין תמשיך לנצח להרגיש את הדואליות, ואתה לאף פעם לא תרגיש את הטוב האמיתי. והדרך של האדם להגיע להבנה שהכל טוב היא על ידי זה שהוא לא מפחד לשאול את השאלה, אולי לא הכל טוב, אולי הכל רע בכלל. כשרוצים לבדוק משהו, אם הוא אמיתי או לא, הדרך הפשוטה לעשות את זה היא ממש פשוטה. קח דבר כלשהו, תשאל את עצמך, מה ההפך המוחלט של הדבר הזה? לדוגמה, בן אדם רואה מולו קיר. עכשיו, מה ההפך המוחלט של הקיר? אתה אומר, יש קיר. מה ההפך המוחלט? שאין קיר. עכשיו תשאל את עצמך, מי אמר שיש קיר? אולי ההפך המוחלט הוא הנכון, אולי אין קיר? אתה אומר, טוב, בוא נבדוק. בוא נעבור דרך הקיר, נבדוק אם יש קיר או אין קיר. אתה עובר, מנסה, רואה, אי אפשר לעבור. עכשיו בוא נשאל, מי אמר שיש קיר? עובדה, ניסיתי לעבור, ולא הצלחתי. מסקנה שיש קיר. עכשיו נשאל, רגע אחד, מה אמרת? מה ההנחה? אתה מניח ש... ניסית לעבור ולא הצלחת, ולכן אתה אומר יש קיר, אבל בוא נשאל מה ההפך של זה. ההפך של זה זה שלא ניסית לעבור, וממילא לא שייך להגיד לא הצלחתי לעבור, וממילא אין הוכחה לכך שיש קיר. ועכשיו תשאל את עצמך, רגע, ואולי ההפך הוא הנכון, אולי בכלל לא ניסיתי לעבור, אני רק מדמיין שניסיתי לעבור, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ועל כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון, מי אמר, אולי ההפך זה נכון. עכשיו, אנשים מפחדים, מה זאת אומרת? אבל אם אני אשאל אולי ההפך זה נכון, אולי אני אשתגע. ואני אשאל, ומה יקרה אם תשתגע? ואם תשתגע, מה יקרה? הרי אם תהיה משוגע לגמרי, רק כבר לא יכול להיות לך. אם אתה משוגע לגמרי, כל זמן שאתה משוגע חלקית, עדיין יכול להיות לך רע. אבל אם תהיה משוגע לגמרי, רע לעולם לא יכול להיות לך. כי מה זה משוגע לגמרי? מישהו שלא יודע להבדיל בין טוב לרע, הוא לא יודע להגיד זה טוב וזה רע. כל זמן שאתה מסוגל להבדיל בין טוב לרע, אתה לא משוגע, אתה עדיין נורמלי, אתה עדיין שפוי. כל זמן שאתה מסוגל להגיד יש קיר או אין קיר, להבדיל ביניהם, אתה עדיין שפוי לגמרי. אם בן אדם היה מגיע למצב שבו הוא באמת לא יודע להבדיל בין יש קיר לאין קיר, או באמת לא יודע להבדיל בין טוב לרע, היה לו מושלם. אני חושב שבן אדם צריך להשתגע. בן אדם, כל מה שהוא צריך לעשות זה לחפש את האמת. ויש אמת. כי אם יש פה קיר, אז יש פה קיר. ואם אין פה קיר, אין פה קיר. אל תפחד. אם האמת היא שיש פה קיר, אתה תהיה מסוגל להוכיח שיש פה. ואם אין פה קיר, אתה תהיה מסוגל להוכיח שאין פה, אבל אתה תהיה מסוגל להוכיח את זה. עכשיו נחזור לעניין של הטוב והרע. מי שרוצה להרגיש טוב, באמת, צריך לא לפחד להרגיש רע. דהיינו, האדם צריך
לשאול את עצמו מה האמת. אני טוען, זאת אומרת, אדם צריך להגיד לעצמו, אני אומר שהכל טוב, אבל האם באמת הכל טוב? אולי בכלל הכל רע? מי החליט? זאת אומרת, לקחת דבר כלשהו, להביא את ההפך שלו, ולשאול, אולי ההפך זה נכון? אולי בכלל הכל רע? אולי בכלל החיים האלה חסר משמעות? אולי בכלל נולדתי כדי לסבול? מה האמת? אבל הדבר הזה מפחיד. רגע, ואם אני פתאום אגלה שבאמת נולדתי כדי לסבול, ואם אני פתאום אגלה שהכל רע, ועכשיו השאלה היא, זה מה אתה באמת מחפש? אתה באמת מחפש את האמת, או שאתה מחפש להמשיך לשקר את עצמך בכל מיני שקרים? מה אתה באמת מחפש? כי אם אתה באמת מחפש את האמת, אז אתה תלך עם אמת עד הסוף. אם באמת שנולדת, תאמר על כל הקופה. אם באמת שנולדתי כדי לסבול, אני רוצה לדעת על זה. ואם באמת שנולדתי כדי ליהנות, אני רוצה לדעת על זה. אבל אני לא אפחד. אני אלך על האמת עד הסוף. מה האמת? בכל מחיר. וכאשר האדם מחפש את האמת בכל מחיר, ואומר לעצמו, אני רוצה לדעת את האמת עד הסוף. אם החיים האלה רעים, אני רוצה לדעת ולהיות מסוגל להוכיח שהם רעים. ואם הם טובים, אני רוצה לדעת ולהיות מסוגל להוכיח שהם טובים. על ידי שאדם מחפש את האמת באמת, וכל מה שמעניין אותו זה מה האמת, והוא לא מפחד להרגיש רע. כי אם אתה מפחד להרגיש רע, אז אתה לא באמת מחפש את האמת, אתה מחפש את האמת. בן אדם שישאל את עצמו, למה אני מחפש את האמת? כי האמת יגרום להרגיש יותר טוב. מסקנה, אתה לא באמת מחפש את האמת, אתה מחפש את להרגיש יותר טוב, לכן אתה ממשיך לשקר את עצמך. בן אדם צריך ללכת עם אמת עד הסוף. וכאשר האדם הולך עם אמת עד הסוף, אז, ורק אז, הוא מוצא את האמת האמיתית. ורק אז הוא מבין האם באמת הכל לטובה או הכל לרעה. ומה שהוא באמת מבין, שזה בכלל אחד הטוב והרע, ואז המילה הוא חווה טוב אמיתי עם מסיבה אחרת. אבל הלוגיקה היא די פשוטה. אם אתה חושב שהכל טוב ואתה לא מרגיש את זה, זה רק בגלל שבתוכך יש קולות קטנים שאומרים לך, אבל אתה יודע, לא באמת הכל טוב, אתה יודע, אבל זה לא אמיתי שהכל טוב. יש פה גם רע בעולם הזה. ומה שבן אדם צריך לעשות, זה פשוט לא לפחד ולהסתכל האמת בעיניים ולהגיד, נכון, אני לא בטוח שהכל טוב. נכון, מי אמר שהכל טוב? מי אמר שזה לא משנה? אולי זה כן משנה? למה שאני אקבל את מה שלא מתאים לי? וברגע שאדם פשוט מאמת עם עין ומאמת עם א' את ההבנה שהכל טוב, על ידי זה שהוא לא מפחד לשאול, אולי בכלל הכל רע? אולי בכלל החיים האלה לא משהו? על ידי שהוא לא מפחד לשאול את זה, אז ורק אז הוא מצליח להבין מה האמת. וכאשר האדם מבין מה האמת, בין אם הוא מבין שהאמת שזה רע, בין אם הוא מבין שהאמת זה טוב, אז הוא מקבל את השכל לחיות בשלום עם המציאות, ואז טוב לו באמת. והכלל והעיקר, לא לפחד כלל. אתה רוצה להרגיש טוב באמת? טוב מאוד, תפסיק לשקר. רע לך? תגיד רע לי. טוב לך? תגיד טוב לי. טוב לך ב-99%, תגיד טוב לי ב-99% ורע לי באחוז. טוב לך ב-99%, תגיד טוב לי ב-99% ורע לי באחוז. ותחפש תמיד את האמת. מה האמת לאמיתה? וכאשר אתה רוצה לחזק בעצמך מחשבה כלשהי, תאמת אותה עם ההפך שלה. תשאל רגע, מה המחשבה? המחשבה היא שהכל טוב? כן, אולי ההפך זה נכון. אולי בכלל ההפך הגמור זה נכון. אולי בכלל הכל רע. ורק כאשר תהיה מסוגל לשלול מהשורש את המחשבה שהכל רע, רק אז אתה באמת תרגיש שהכל טוב. ושיהיה לכולם המשך של יום טוב אמיתי באמת.